מה שאתם עושים, זה אתם נתתם להם את המסלול בדיוק להגיע לשם. חיות, אתם פושעים. כל מי שנוגע בתקשורת, אתם נבלות סרוכות. אחד. אני בחשמל. שמע, אני יוצא צנחנים, אני אגיד לך משפט אחד. אני את מה שיכולתי לעשות על הרגליים, בטח אתם לא עשיתם. אף אחד מכם. כי אתם נבלות. אתם נבלות, אתם סרוכים. כל השנה. לך יא זבל שכמותך. אם אתה פה אתה זבל, זה מה שאתה. אתם באים לסקר דם של ילדים, יא פושעים. יא זבלים, מה אני עושה? אני בא להגיד לכם בדיוק את מה שיש לי להגיד. אז הנה אמרת, יאללה. אני עוזב את הילדים, עוזב את המשפחה ובא להגיד לכם איפה אתה גר? איפה אתה גר? אני גר ברמת גן. ולכל מי שיש שאלה הוא יכול לשאול. אתם פושעים שאתם עוסקים בתקשורת הנבלתית הזו כל השנה נגד המתנחלים, נגד ההתיישבות. זה כיבוש. מתנחלים חרות, אתם זבל. תקשיב שנייה. כן. כל טוב יעשה כל מה שאתה רוצה. כן. אל תצלם. זכותי להגיע לאן שאני רוצה, אני בשטחי מדינת ישראל בינתיים. שום סיפור מותר לי להיות פה ואין לך שום זכות להגיד לי לעזוב את המקום. לעשות בלגן, אני מבקש. אני לא עושה שום בלגן, תרגע. אני לא עושה בלגן, אני אומר את מה שיש לי. אז תרגע, לך למקום שלך, תהיה בריא, קדימה. אתם לא מצטערים, זה בדיוק הבעיה. אתם חיות. אתה אמרת שאתה היית צרכן. אני עשיתי בדיוק את מה שהוא עשה ויותר מזה, אז תרגע. אני לא מבייש כלום, אתם פושעים. תקשיב, הילד הנחמד הזה הוא ילד שלי בדיוק כמו של... הילד זה, אני לא קטן, תרגע, יש לכם מה... אתם מנסים? זה מה שאתם עושים. אתם מובילים את הפושעים האלה להגיע ולשחוט ילדים. אתם חיות, כל מי שמתעסק בתקשורת בישראל. פרצתם כל עוד. חיות, אתם פושעים. אתם נבלות סרוכות, זה מה שאתם. נבלות, זה מה שאתם. אני אומר לכם, אם אתם... הצחנה שלי מהתקשורת, הצחנה. תקשורת במדינת ישראל זה ההרס. אתם פושעים עבריינים. זה כבר אמרת, תגיד משהו חדש. אני אומר את זה ואני אגיד את זה עוד 1000 פעם. לא, אני אשרש לכם את זה 1000 פעם. אתם תבינו בדיוק מי אתם. חיות. חיות, פושעים. זה מה שאתם. תודה. להתראות. לא דבר. ביי. יש לי את זה אישית אליכם. אתם אלה שמושיטים יד לכל המערכת התקשורתית. נבלות סרוכות, זה מה שאתם. כל טוב, נסיעה טובה. לא דבר. הייתי ב-890. מה אתה צריך לדעת? מאיפה עכשיו הגעת? רמת גן במיוחד. יופי, אתה רוצה כסף לדלק חזרה? אני לא רוצה, תודה רבה. או הנה, אתה חתיכת דיביל, אני רואה על החתך שלך, אני מבין עם מי יש לי עסק. לכן אני יכול להגיד לך, יאללה תגיד לאמא שלך ולאבא שלך. נסיעה טובה, נסיעה טובה. תיזהר שלא יהיה לך פאנצ'ר, שלא יבוא לסקר אותך. נסיעה טובה. יאללה לאמא שלך תגיד. כל יש טוב. לך כזה. אתה יודע מה אני מאחל לך? לך לעזאזל. נסיעה אנחנו נבוא טובה. לסכם עוד מעט. כן. מצוין. כולם פה כבר מוכנים, לא צריך לבוא מרחוק. תינופת, אני רואה אותך ורואה את החתך, אתה בטח רק נהג של אחד המשאיות פה, נכון זבל? נכון תינופת? מה אתה עושה בחיים שאתה מזיין? גם נהג וגם צלם, כן. אז בואו, חבר'ה, די. יאללה, נסיעה טובה. משעמם לו, נו. בא מרמת גן, בא מרמת גן עד מה זה פה שנייה, מה אני עובד שלך?